מכון שיר הוקם במושב נחלים, במקום כפרי, ירוק, המשרה אווירה של רוגע ושלווה. במכון נפתח לאחרונה מרכז המטפל בבעיות של קשב וקשיי למידה. המרכז הוקם במטרה לסייע באבחון הפרעות קשב ולהציע טיפול אינטגרטיבי חדשני תוך צמצום הטיפול התרופתי או מניעתו. הסביבה החיצונית המטופחת והעיצוב המיוחד האסתטי של המקום תוכנן בהקפדה ובהתאמה לתוכנית הטיפולית. ילדים אנרגטיים המגיעים למקום מרגישים מיד את התחושה המיוחדת שהוא מעניק. זהו מקום אידיאלי לטיפול בבעיות של קשב. קבלת פנים חמה ומאירת עיניים נערכת על ידי מזכירת המכון. צוות מקצועי המתמחה בנושא מלווה את התלמיד עד להצלחה מרבית. הגישה ההוליסטית של המכון כוללת אינטגרציה של מספר טיפולים המשלימים זה את זה ונערכים בחדרים שונים תחנה אחר תחנה. הטיפול האינטגרטיבי נבנה בהתאם לצרכים של הילד ולרציונל התיאורטי של טיפול. ילדים עם בעיות קשב מרגישים בדידות פנימית גבוהה וחוסר הבנה של החברה למצבם. הם מרוכזים בעצמם ובצורכיהם ומתקשים לגלות אמפתיה לצורכי האנשים בסביבתם. לעתים הם מבקשים להיות לבד עם עצמם, מנותקים מן הסובב אותם. הטיפול מגייס את ההבנה ומתחיל מן החוץ פנימה, מן הגוף לנפש, מתנוחת הגוף לקשב. השליטה על הגוף נערכת באמצעות המחשה על ידי הספורט הטיפולי. הדגש הוא על שליטה במעברים שבין שחרור אנרגיות והשקעת מאמץ פיזי לבין הרפיה. מטרת הספורט הטיפולי לנתב את האנרגיות בהתאם לחוקים, ליצור הרגלים והפנמתם. העלאת הפעילות המוחית באמצעות תנועה מסייעת לבקרה עצמית של השקעת אנרגיה מבוקרת ומבוסתת. חדר הפעילות מאובזר כחדר כושר בו על המתאמן לעבור סדרה של פעילויות המתוכננות מראש תוך כדי השקעת מאמץ העולה בהדרגה. הילד חש את ההתקדמות שלו ואת תחושת השליטה העצמית אותה אנו מעוניינים לחזק. הרענון של הקשב בתנוחות הרפיה מומחש בעת שהייה בג'קוזי המעורר שלווה ונועם. אסטרטגיות הלמידה נועדו לטפל בניהול יעיל של הקשב, זאת על ידי רכישת כלים ללימוד עצמי ונטילת אחריות על תפקודו כתלמיד. המטרה, תכנון וארגון הלמידה, קבלת החלטות וניתוב הזמן והמטלות הלימודיות בבית ובבית הספר. טיפול בכישורים חברתיים נערך על ידי המסר של הדדיות חברתית ואיפוק. הוא נרכש בעת משחק המשלב הצלחה, הפסד או פרגון לאחר. בניית דימוי עצמי חיובי, שיפור של תחושת המסוגלות נערכת במכלול של כלים יצירתיים, כמו דרמה, ציור,
פיסול ועריכת סרטי וידאו. כוח היצירה ופיתוח הדמיון והמעוף מאפשר לילדים לחזק את הכוח הפנימי שלהם, לו הם זקוקים בתהליך השינוי הקשה והמורכב. התחושה של כוכב, גם אם היא בפנטזיה, נותנת לילד תחושת תקווה. הצהרת כוונות אינה מספיקה. יש להגיע להסכם ברור ומוחלט עם מעקב הדרגתי עד להשגת השינוי המיוחל. אז בוא נעשה הסכם. אני? מה? מסכים? בטוח? פיזור הקשב מעורר בעיות של ארגון, ולכן אנו עורכים מחדש את סדר היום. באמצעות הטיפול הפסיכולוגי הוא לומד להבין את מקור הקושי ולהגיב באופן שקול ומבוקר יותר. טיפול בדרמה והפקת סרטים יוצרת גרייה מוחית פעילה. כדי לעורר עניין ואתגר, אנו משתמשים בכלי חווייתי זה, הכולל בתוכו הזדמנות למשוב מצולם וניתוח של התנהגות שלאחר האירוע. השיפור המיידי הוא דרמטי, אך הצלחת הטיפול נמדדת לאורך זמן. שליטה עצמית בקשב היא סוד ההצלחה.